הלו? כן. הלו? שלום, מדברת אריאלה ממפעל הפיס. אני שמחה להודיע לך שזכית ב100,000 שקלים. באמת? כן. מתי תבוא לקחת את הכסף? מצוין. איך זכיתי אם אני לא משתתף? מתי תבוא לקחת את הכסף? איך זכיתי אם אני לא משתתף? זה הגרלה עכשיו. כן? כן, חתיכת קוקסינל. וואו. מי זה מדבר ככה? וואה? וואה? מי זה מדבר ככה כמו גבר? אני לא גבר, אני בחורה. זה בחורה או קוקסינל? בחורה. לא קוקסינל? לא, לא קוקסינל. כמוך. נשמע בה. חתיכת הומו. תגיד כמה פעמים אתה דוחף אצבעות לתחת. תביא איתו, אני הומו, תביא. אפשר לך על זה גם חום? תביא איתו, אני הומו. בטח שאתה אוכל תירס נתקע אותך שם חתיכות, אה? תביא איתו, מה אתה מדבר לי כמו בן 12? אני אתה באמת בן 12. אני בן שתי הציצים של אמא שלך. יפה. למדת לדבר. איפה למדת את זה? במפעל הפיס? הכל מהכוס של אמא שלך. יש שם שיעורים פרטיים. כן? כן, יא חתיכת בן סונה שרמוטה. יפה. נכנסת לקבל גם. יפה, גם אמא שלך זונה. יפה, אל תדאג, שכן.